והיום אני בבלוג שאני פאקינג טס לספרד עם חברים. עוד אותו אני מתגייס, אותנו חברים שלי, כי אני שנות שירות, אז חוסים טיול לספרד. בואו נתחיל פשוט. אבא שלי המלך, אבא תגיד היי. היי ביי. של פינלנדה. תודה. יאללה חבר'ה, התחלנו. לא דוגמה, אבל מופת של פינלנדה בתיק. אל תקלה אפיק. שמאל, ימין. אתה מנוע, אתה מנוע עשה. ימין. שמאל, ימין, שמאל, ימין. עוד מעט המבורגר, אנחנו נפלים פיצה, וזה אותה נוסף. עוד איזה פיצה, מתי. סטוק. כמה זמן אנחנו עולים למטר שני? 40 דקות. משהו כמו 40 דקות עם המטוס, אוכלים, וכנראה שנעשה ככה למטוס. אנחנו פה בסרטון פרוספקט TV, ואני מדבר. תן אליי, תן אחת אליי. תן לו אחת לשם, אנחנו ביורט, הכל בסדר. החיים בצ'יל, צלם להם את המרפסת, הם ייהנו. תראה להם אותי שנייה שמוקסמו. עכשיו הם מוקסמים, אני יודע. יאללה, בוא נצא. נסענו את האקסט לבלות. מקום ענקי פה מושלם יפה. ממש יפה. ממש יפה. לעידו, המלך הזה, שבזכותו אנחנו כאן. המלך. אוהב אותך, יש לך תליך מוטליך. איזה מלך. הגענו ליום השני בספרד. סליחה, הנה זה המספר אחד בספרד, אפי תגיד היי. כן, אנחנו עכשיו מכינים חביתות אוכל בבוקר. יוצאים לעוד מסיבה במכולת. וקנינו תפוזים וטונה וכל השטויות האלה לארוחת בוקר. של יורץ. מטורף כאן, ממש יפה כאן. אני הולכים לסיבה עוד מעט, וקיתי קבוצה חדשות וגם שרשי הייתה וגם קורה. וכל ממש זה שלו, אוהב אתכם חבר'ה, וניפגש בצבי פנים. תראו איפה אנחנו. אם אתה עוצר, אתה עדיין לא תחזיק את זה. קדימה. סע! רגע, מלכי. אולי גו!
אנחנו בחופי יורד, איפה אנחנו נמצאים? אתם זוכרים במקרה? יורד דאפיק. יורד דאפיק. דיסקו פרייב. דיסקו. אנחנו עכשיו בדרך למטה, לאוטובוס, שאותו, הוא לוקח אותנו מיורד, שזה אי, באזור ספרד, עד לברציונה, לשופינג מטורף, וכולם בקוד צורך מחכים לזה, כי זה היום הכי הכי מגניב שהולך להיות לנו. בוא נתראה ברציונה. והגענו לספרד, קל. ברציונה קטר. דניאל עם הסטארבקס לא, נאבו עם הסטארבקס לא, יש קפה, תורידי עם שקפה, אחי, אנחנו לא מבינים לך. בואו, רגע, למה אני לא אחי, יש קפה, פאר, זיין שלי. סדרה ממש ממש יפה והם תלית פה זו דברים, כל מיני דברים שאנחנו רוצים לקנות אבל יותר סולים שאפשר לקנות משהו בארץ אז לי כחתיך מסרק הורייזון והגנתי לאח שלי אוזניות ועוד משחק שהוא מאוד מאוד אהב ועוד מעט אנחנו הולכים לאוטובוס חזרה למלון עד אחת, היית שמור על תפקה אנחנו חוזרים למלון ביי מטורפת באיזה מקום יוקרתי וגם אני בלי כובע האחרון שלנו יורד, באסה. היום הולכים לפארק מים, ליהנות, ומי שם על הבית. באסה, נכון, אני מתגעגע, אבל וואו, חוויה מדהימה.
כולנו פה? וואו, היה מדהים.